שלום, ברוכים הבאים לערוץ קישוטי ציפורניים, והיום אני רוצה להראות לכם למה ג'ל לק מתכווץ. אז החומרים שאנחנו צריכים לג'ל לק זה בעצם משייף, כדי לשייף את הציפורן, את הג'ל לק הבסיס, ג'ל לק עצמו, הטופ שמגיע על הג'ל לק, ואחרי זה צריך לעשות עם אלכוהול שיוף. אז בואו נתחיל בעבודה, וכמובן מנורת UV לייבוש או מנורת LED. אז בואו נתחיל באמת. אז קודם כל מה שאני עושה זה, אחרי שניקיתי מכאן את כל האור, בעצם הניקור יבש, אני לוקחת את הפצירה שלי ומורידה את כל הברק מהציפורן. ודבר נוסף, אני צריכה את המברשת כדי לנקות את כל האבק. בשום פנים ואופן אסור לגעת עם האצבע שלנו בציפורן כדי לא להחזיר את השומניות ואת הברק שהסרנו. ויש לי פה גם עוד קצת. יש לי פה בנוסף בונד שאני שמה, אבל לא חובה לשים אותו, הוא ממש מייבש לי את הציפורן, אז אני אשים גם אותו. ושמה במכונה לשתי דקות לייבוש. אוקיי, עכשיו אחרי שזה יתייבש, אני שמה את השכבה הראשונה של ג'ל לק בסיס. צריך לשים אותו ממש בזהירות ורק על הציפורן. להשתדל לא למרוח אותו כאן באזור הזה, כי אחרי שזה נדבק קשה מאוד להסיר. ולמכונה לשתי דקות. אוקיי, עכשיו שזה יתייבש, זה נראה ככה, מבריק, ואני עוברת לג'ל לק עצמו. הג'ל לק שלי הוא בצבע לבן, לבן טיפקס, ואני מתחילה למרוח אותו. ולמכונה. רצוי מאוד גם להרחיק את כל המוצרים שלנו, על מנת שהמכונה לא תייבש לנו את כל הלקים. ככה זה נראה, עכשיו זה בעצם מתכווץ, ואני אגיד גם את הסיבה למה. אוקיי, הנה. מקווה שאפשר לראות את זה. הג'ל לק בעצם מתכווץ, ויכולה להיות כאן סיבה שבעצם המכונה לא תקינה, שבעצם קרני ה-UV, את המנורה, כאן המנורות צריך להחליף אותם לאחר חצי שנה, או שפשוט הג'ל לק עצמו לא טוב, אבל בגלל שהמכונה שלי חדשה והג'ל לק חדש, הסיבה העיקרית היא בגלל ששמתי שכבה עבה של ג'ל לק. עכשיו אני רוצה לנסות פה באצבע הזאת שכבה הרבה יותר דקה, ואתם תראו שזה יצא ממש חלק. אני לוקחת את הג'ל לק הלבן שוב, מנגבת אותו, אחרי שלקחתי מנגבת אותו כמה פעמים, ושמה, בעצם מורחת על האצבע שכבה מאוד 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 עדינה ודקה. ושמה את זה שוב במכונה לייבוש 2 דקות. אז עכשיו שאני מוציאה מהמכונה, כבר עכשיו אפשר לראות שבעצם אין לי קיבוצים, ואני יכולה לעבור לשכבה השנייה של הג'ל לק הלבן.
באותה שיטה אני לוקחת ממש מעט מהחומר, מנגבת אותו, ומה שנשאר אני מורחת את זה בעצם על הציפורן, בשכבה מאוד עדינה ומאוד דקה. ושוב למכונה. עכשיו אני מוציאה, אתם יכולים לראות שכאן זה ממש ישר, ופה זה יותר מקובץ. אני אמשיך גם לשאר הציפורניים. אז זאת בעצם התוצאה הסופית. מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם את הוידאו תעשו לי לייק, שתפו אותו עם כל החברים שלכם ברשתות החברתיות, וכמובן תירשמו לערוץ היוטיוב שלי לעוד סרטונים שיבואו. ביי!